מה קורה חברים, כאן גיימר פאק, והיום אני הולך לפתוח קבוצה בפיפא. היום אתם לא תראו אותי כי זה באמת לא יפה בסרטון שרואים את הבלגן מאחורה. כן, טוב, אז בואו נתחיל. בואו נראה מה יצא לנו. אני בוחר את הספרד הזה. אוקיי. כן, אז זאת הקבוצה שיצאה לנו. דילגתי על המשחק ההתחלתי ובואו נחליט על מערך. כן, אני חושב ככה קוראים לזה. אני אעשה 4-3-3. כן, כזה. טוב, אז קיבלנו חבילה, בואו נפתח אותה. חבילת ברונז. מה זה? סמל קבוצה. בואו נראה מה אנחנו צריכים פה, ניקח אותו. רגע. סטורין קלאב. אותו אני לא צריך. לא, אופה, חוזים. נתחיל ככה. סטורין קלאב. קוויקסלול. טוב, אז אלה החבילות שיש בינתיים, ויש את זאתי. בינתיים יש לנו 0 קוינס, ובואו נלך מה יש לנו? עוד 2 חבילות, יופי. נפתח אותם. סילבר וברונז. בואו נתחיל מהסילבר, סליחה. לא משהו מיוחד, יש אותו שזה דווקא די טוב לנו. סטורין קלאב, מי שלא יודע אני משחק את זה במחשב. חוזים, בואו ניקח הכל מפה, יש לנו פה פיטנס. ובואו ניקח את הכדור הזה, אהבתי אותו. עכשיו קוויקסלול. עכשיו בואו נפתח את הברונז. פיטנס. אופה. אותו אנחנו ניקח. סטורין קלאב. כדור יפה. בואו נתחיל פה לקחת את הפיטנס ואת החוזים. ועוד החזור. מה זה? קוויקסלול. עכשיו בואו נסדר פה משהו. אני אנסה לעשות כמה שיותר כימיה ואני אחזור אליכם. ביי. טוב, אז זה בעצם מה שהצלחתי לבנות. יש לנו פה כימיה ביניהם ספרדים. היו לי די הרבה ספרדים שזה די טוב. אוקיי, רגע, נראה לי יש פה שינוי. לא, הוא לא קשור. צריך לשים את ה-RM פה, אבל זה לא כזה קשור. כי שתיהם כאלה במדינה הזאת. לא יודע כל כך איך קוראים למדינה הזאת. טוב, אז בואו נמשיך למשחק ובואו נגיע למשחק. אוקיי, אז אנחנו בליגה העשירית. בואו נתחיל במשחק הראשון. פליי מאץ'. אוקיי, אז עכשיו נתחיל המשחק. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אני שכחתי איך משחקים, דקה. פה זה הרמה. פס וביתה, סבבה. מהר אני כבר יודע איך ללכת ברווח. אוקיי, אז הנה יש לנו התקפה. אני טיפה נראה לי אריץ להתקפות שתשתעממו איזה אפס אני. עכשיו התקפה שלי וגולו. וואי, זה היה כזה קרוב. עכשיו מגיעים להתקפה שלי. פה דופק ספרינט. ובואו נגביה לו. עוד פעם. וסוף סוף יש לנו גול. ג'ורדן דופק פה סלטה.
חוזרים להתקפה שלי. מה? לא. רציתי למסור לקרוב הזה. והכדור חוזר אליי. וגול. Achievement 1-on-1. נעבור להתקפה הבאה. התקפה שלי. אוקיי. אין אף אחד ברחבה. נמסור. תן לו. וביתה ועוד גול. נעבור להתקפה הבאה. התקפה שלהם, בואו ננסה לעצור אותה. ועובר להתקפה שלי. בואו נתחיל לפרוץ. עכשיו בשלבים האלה זה די קל, בגלל שזה כאילו שלב התחלתי, אתם רואים אפילו לא כאילו, אוי, עשיתי פס וזה עשה גול. השער הזה עד כדי כך חלש, אני מבין. טוב, נעבור להתקפה הבאה. עכשיו חוזרים להתקפה שלי. הם בכלל מתקיפים כי זה שלב די מוקדם, הם חלשים פה. תכף נראה לי יתנו לנו קצת לפור רמה ואיזה גול. איזה שוער 0. בונה במשחק. עכשיו כאילו ברמה הזאת, כל השחקנים פה אפסים ברמה הזאת של המשחק. תכף ייתנו לי נראה לי לבחור רמה. וכן, לבחור רמה יותר קשה. נחזור להתקפה הבאה. הופה, והנה נותנים לנו לבחור רמה. כך. נו, שייתן להעביר את זה. תאמר, סמי פרו. נלך על סמי פרו. אוקיי, נעבור להתקפה הבאה. אוקיי, התקפה שלהם, בואו ננסה לעצור אותה, ועצרתי אותה, ועכשיו זה מגיע להתקפה שלנו. פשוט רץ. בסדר לו. תן לו פס. עכשיו בואו סתם ננסה לזלזל, בגלל שזה באמת, אני רואה שהמשחק הזה שלי, בואו ננסה להפגיע גול מפה. טוב שגם זה לא נכנס. טוב, 3, כמעט המשחק נגמר, אז נעבור להתקפה הבאה. התקפה שלהם, בואו ננסה לעצור אותה, וכן, ונגמר המשחק. טוב, אז אני אחזור לכם בסיום. אוקיי, אז עכשיו יש לנו 3 נקודות. בואו נמשיך, יש לנו 544 קוינס. ובואו נעשה צ'אנל. ויש לנו 2 חבילות מתנה. אני אחזור להם. מי פאקס. בואו, 2 חבילות ברונז. בואו נפתח. אוי, זה יצא לי. אני תכף אחזור. אוקיי, זה חזר לי ועכשיו אני גם מקבל חבילת סילבר. אוקיי. בואו נפתח אותה. מה יצא? מה זה השחקן הזה? זה מצחיק. חבילה מצחיקה. בואו ניקח את כל אלה, סתום את דם. נראה אם אנחנו צריכים פה משהו. נראה לי יש לי עוד מהמדינה הזאת בקבוצה. בואו נראה. מה זה? אוקיי, לא משנה. בואו ניקח אותו ונעשה קוויקסלול. יש פה דווקא אחלה קונס בקוויקסל. אוקיי, איך יצא לי זהב? גולד. יפה, בואו נראה. לא, זה בעצם ברונז. אנחנו לא צריכים פה כלום, נעשה קוויקסלול. ונפתח את הברונז. חוזים, עוד חוזים. בואו נראה. אין פה שום דבר מעניין. בואו ניקח את הכדור כזה, לא אהבתי. כך. חוזה. פיטנס, חוזה. קוויקסלול. טוב, אני אחזור לכם עוד שנייה. טוב, אז אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק וסאב, ותגידו לי לעשות עוד סרטונים כאלה אם אהבתם. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.